אנחנו פשוט לא מאמרים על הבית שלנו. הבית שלנו זה כל מה שיש לנו, זה המשפחה, זה החברים, זה איכות החיים שלנו. אנחנו לא מאמרים עליהם. תושבים יקרים, שבוע טוב. כשבאתי למועצה, באתי עם ניסיון ניהולי ענק. החל מהתעשייה הצבאית, 12 שנה, סמנכ"ל, שיווק של חטיבת הפיתוח. באתי עם 10 שנים בתנובה, מנהל מרכזים לוגיסטיים, מחזורים של מעל 1.5 מיליארד שקלים, מעל 600 עובדים. אחרי שעשיתי תפקיד כממלא מקום ראש מועצה בשכר, כמנכ"ל של חברות עירוניות. היה לי חברה לאנרגיה סולארית שעשתה עבודה מקסימה פה בכל האזור. זה המטען הניהולי שאיתו באתי לתפקיד שלי כשהתחלתי איתו ב-2013. מועצה זה עסק כלכלי שנותן בסוף שירות לכם התושבים. זה עסק שמגלגל מעל 300 מיליון שקל בשנה, עם מעל 400 עובדים, עם עשרות רבות של פרויקטים שעושים בסוף לכם את החיים פה לטובים. 5 שנים האחרונות היו מהמאתגרות ביותר שהעולם ידע ובטח מדינת ישראל. שנים שהיה בהם קורונה, כאשר חלקכם בכלל לא יצאתם מהבית. כשאתם כולכם הייתם בסגר, הייתי אני עם כל עובדי המועצה שהגיעו עד אליכם הביתה כדי לתת לכם פתרון. הראשונים בארץ עם מרכזי חיסונים, עם מרכזי בדיקות, עם פעולות אומנות ותרבות וכל מה שרק אפשר כדי שאתם תרגישו בטוחים. התקופה הזאת גם מכילה 5 פעמים בחירות במדינת ישראל, שזה אומר משרדי ממשלה שלא עובדים, ולמרות זאת קידמנו פה עשרות פרויקטים. בשבת של שמחת תורה מצאנו כולנו את עצמנו בכאוס מוחלט. במשך 4.5 חודשים חיזקנו את העורף, ליווינו את החיילים, ליווינו אתכם בלילות בליוויים בדרכים, דאגנו לכם לסדנאות, דאגנו לכם לבתי מלון, עשינו דברים שאף אחד כמעט לא עשה פה לפנינו. פתחנו את מוסדות החינוך הראשונים בישראל. כל זה תוך כדי גילוי, אחריות ומנהיגות על כל מה שרק אפשר. יום אחרי הבחירות החיים ממשיכים. יש לנו פרויקטים במעל 250 מיליון שקל נוסף. יש לנו מעל 11,000 תושבים שצריך לדאוג להם יום יום לאיכות חיים שלהם. אין 100 ימי חסד. ההחלטות מתקבלות כל יום, כל היום. ככה מנהלים משהו. הפרויקטים שלנו הם משכונות חדשות, ומקוואות, ואולפנה, והכביש של 4 נתיבים שהתחלנו. ואין סוף פרויקטים שנוגעים לכל אחד ואחד מכם כדי לעשות לו את החיים פה הרבה יותר טובים, ולהפוך את קרני שומרון למעצמה של כל האזור, כמו שהיא הפכה להיות ב10 שנים האחרונות. אנחנו לא מושלמים, יש תמיד מה לתקן, ואנחנו ערוכים לתקן. אני רואה את מספר הקריאות ואת הפניות למוקד, איך הוא הולך ויורד. תפקיד ראש מועצה הוא 24/7. כל שעה נתונה זה מקום לטפל בו בציבור. זה יכול להיות מניקיון הרחובות והמצב בשערים ומצב הגדרות, והקמה של בתי ספר, מרכזי מסחר, מקומות פרנסה, להוציא את הפלסטינאים מהיישוב, להכניס עובדים יהודים. אין סוף תעסוקה, אין סוף עשייה כדי לעשות לכם את החיים טובים. וזה לא הכל, זה הפנים. תסתכלו על הבחוץ, כל משרדי הממשלה, משרד הביטחון, כל מה שמלווה אותנו מהחוץ, שאני יודע איך לחבר אותו ולתת לכם את כל הטוב הזה. יום שלישי, לא מאמרים על הבית. האותיות חי למליאת המועצה, והיא גלה בפתק הצהוב כדי לעשות לכולנו טוב.